שלום לכם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין השישי ל-13 ביולי 2019, שבוע עם מלא דברים שקורים בשמיים. אחד הדברים החשובים שבהם הוא שמרקורי, כוכב התקשורת והניווט שלנו, נכנס עוד פעם לאותה תנועה חורית מעצבנת שהוא נכנס אליה כל כמה חודשים, כל 3 חודשים פחות או יותר, 3 שבועות, 3.5 שבועות לפעמים, של זמן שבו הדברים אינם מתנהלים כרגיל. הדרך שלנו להוציא ולקלוט אינפורמציה אינה כתמול שלשום, וכך גם הניווט שלנו במרחב. בזמנים האלה לא עוצרים את הנשימה, לא מפסיקים לעשות את מה שאנחנו בדרך כלל עושים, אבל אם אנחנו למשל עושים דברים שיש להם ערך אסטרטגי ארוך טווח, משנה גורלות כמובן, אז באמת לשים לב לפרטים הקטנים יותר מבדרך כלל, מהסיבה הפשוטה שההיגיון שלנו, הארטיקולציה שלנו של מסקנות, לא עובדת אותו הדבר. מרקורי נכנס לנסיגה ביום שני, השמיני לחודש. הנסיגה שלו נמצאת במזל אריה, והוא יחזור בעצם למקום שבו הוא נמצא היום רק באמצע אוגוסט. הוא ייכנס ממזל אריה בהמשך יולי חזרה למזל סרטן, ויעצר במעלה 24 או 23 של מזל סרטן, ואז יעשה את דרכו חזרה. אבל השלושה שבועות הקרובים הם מורגשים במיוחד בתקלות של תקשורת, חוסר הבנה, תקלות של מכשירים, אינטרנט, מכשירים חשמליים למיניהם, ולצערי גם יותר תאונות דרכים, יותר להיזהר בכבישים בזמן הזה. אז זה אחד הדברים באמת שהכי משפיעים עלינו, וכמובן אתם יכולים לראות בהתאם לאיפה שנמצא תחילת מזל סרטן וסוף המעלות של מזל, תחילת מזל אריה וסוף המעלות של מזל סרטן, האם התהליך הליכה אחורה הזה של מרקורי הפעם השפיע עליכם באופן עוצמתי. אני אישית בחיים שלי כבר חווה מלא חוסר תאימות בין ציפיות לבין תקשורת, וכיוון שאני יודע שאנחנו נכנסים לתוך נסיגת מרקורי הזאת וכבר נמצאים במה שנקרא בצל של מרקורי, במקום שאליו הוא ייסוג, אני לוקח את הדברים הרבה יותר בקלות, אני לוקח אותם הרבה יותר ברוגע, אני מסביר הרבה יותר, אני מוודא שהכל מובן, ואז הזמן הזה עובר בצורה נעימה. ומהניסיון האישי שלי, נסיגות מרקורי היוו זמנים, בוא ניתן לאופנוע לעבור, היוו זמנים שקרו בהם דברים נפלאים עבורי בחיים, כך שזה לא זמן רע כמו שאסטרולוגים מסוימים מציירים אותו. יום שבת, השישי לחודש, כיף של יום, יכול להיות יום ליהנות בו עם חברים, יכול להיות יום לאכול ולשתות בו. יום ראשון, גם יופי של יום, יום עם הרבה עוצמה אישית, רק צריך להיזהר מהגזמות, במיוחד בבוקר, ולהתעזר בדיסקרטיות ובטקט. הימים הרגישים של השבוע הם דווקא שני, השמיני לחודש, ושלישי, התשיעי לחודש, וגם רביעי העשירי לחודש, הוא עדיין קצת מעצבן. מה שקורה לנו בימים האלה זה קודם כל גם חירון נכנס לתנועה אחורית ביום שני. אני לא ארחיב על זה את הדברים. אני רק אגיד שכל כוכב שנכנס לתנועה אחורית, אנחנו חווים את האחריות של הכוכב הזה מנקודת מבט שונה ואחרת. פה מדובר על הפצע שלנו שהולך איתנו כל חיינו, זה שאנחנו פוגשים בו שוב מעבר לכל פינה, אבל כל פעם לומדים להתמודד איתו טוב יותר. וגם מרקורי נכנס לתנועה אחורית באותו היום, כבר יום רגיש, וגם הירח נמצא במולות לאותו חירון שנכנס לתנועה אחורית. במערכות יחסים זה זמן מעניין, במערכות יחסים זה זמן חשוב דווקא להתחדש, להשתדרג, לקחת, לעזוב דברים מאחור שהם לא יעילים עבורנו, ולהתייעל. להתייעל בדרך שאנחנו
עובדים בה במערכות היחסים, בקבלת סיפוק בחיים שלנו, בקבלת ערך מוניטרי, כספי בחיים שלנו. כל המקומות האלה צריכים להתעדכן עכשיו. אם משושה בין ונוס לבין אורנוס שמדויק באותו יום שני. יום שלישי יש T סקוור גדול בשמיים, השמש עומדת בדיוק מול שבתאי, תמיד שהשמש עומדת מול שבתאי, יכולים להנלות לנו עניינים משפחתיים, אבות וילדים, אחריות אישית, אנחנו יכולים להרגיש שיותר שופטים אותנו ואנחנו יכולים גם יותר לשפוט את עצמנו או אחרים, צריך לשים לב לזה, וגם לתת כבוד לפידבק שאנחנו מקבלים מהסביבה כרגע, להבין שגם אם הוא נוקשה מדי, יש בו איזשהו ניצוץ של אמת שאנחנו צריכים לקחת ולהתעדכן. וביום שלישי התשיעי לחודש הירח גם עושה מרובה לשני חברינו אלה, השמש ושבתאי, יום רגיש, יום שבו קל מאוד להתאפס לתוך הדרמה, לתוך השפיטה ולתוך הכדרות. לכן להתעזר ביתר אופטימיות ולשים וקס על הכנפיים שהם יחליקו בין כל השכלה שמסביב, וגם אבק פיות מאוד עוזר גם לנו גם לאחרים, פזרו חום ואהבה ונתינה וצניעות, וזה משהו שמפרה לא רק אתכם אלא גם את הסביבה. העשירי לחודש, להיות סובלניים גם בתקשורת שלכם, לשים לב, לשים לב, לשים לב. יום לפני זה התשיעי הוא גם היום שבו מרקורי נצמד במדויק אל מאדים, ולכן התקשורת שלנו יכולה להיות מאוד חמה, לוהטת, אגרסיבית מדי וחסרת טקט, ישירה מדי, לא להוציא מהפה דברים שאחר כך תצטערו עליהם. זה סופר חשוב. ואז יום חמישי ושישי ושבת הם פשוט כיפים ויש מלא מזל בהם. ה-11 לחודש יום חמישי, משולש בין הירח לוונוס, משושה לשבתאי, משולש בין השמש לנפטון, זה זמן כל כך קריאטיבי. זה זמן עם המון, כל השבוע הזה, יכול להיות מלא השראה, יכול להיות מלא דמיון, יכול להיות רך ומנוגן ומוצלל מהצלילים. יש פה המון אמנותיות, יש פה המון מוזיקה. מוזיקה וריקודים ותחושה של חגיגה עם הטבע. אפשר ממש להתאהב בטבע ולהתאהב בעולם ובפשטות מחדש בשבוע הזה, ובמיוחד בסוף שבוע הזה. ואז נוצר עפיפון גדול בשמיים בין אותו נפטון לשמש, לירח, שיוצרים גרנד טריין, מה שנקרא משולש גדול במים, שהוא כיף של זמן להתחבר חזרה. הוא כיף של זמן להתחבר לכל מה שרוחני וטבעי ומוזיקלי ואמנותי ומעבר או מלפני המילים והמחשבות. אבל גם יש לנו את המולות של השמש לשבתאי שקושרת את העניין הזה גם לאדמה. ויכולה לעגן את כל הדברים האלה במייקאפ שלנו. דברים חשובים. חמישי הוא כזה והוא כיפי. ה-12 לחודש, יום שישי, מאוד עוצמתי, מאוד טוב ליציאה החוצה, מאוד טוב להרפתקאות. ואז יום שבת, ה-13 לחודש, בכלל מגניב, הירח נצמד אל יופיטר, עושים ביחד משולש, אש גדול מאוד יצירתי, מאוד אנרגטי, בין חירון לאותו מרקורי מרס לירח יופיטר. ממה כן להיזהר? שוב פעם, לא לפלוט דברים, לא להיות אגרסיבי מדי, לא לפעול מתוך יותר מדי רגש. לרפא. לרפא עם המילים, לרפא עם המעשים, לרפא עם האמונות. להשלים, לא לשכוח, אבל לסלוח ולהמשיך הלאה. ושוב, זה יום מצוין לצאת בו החוצה, ללמוד בו דברים חדשים ופשוט ליהנות מזה שאתם נושמים. יש מצטרפים ומצטרפות אחרונים לקבוצות מתחילים ומתקדמים שמתחילות במהרה ליצור איתי או עם תמר קשר בקשר לפרטים. תודה שאתם מקשיבות, מקשיבים, משתפות ומשתפים.
שיהיה לנו שבוע מצוין, כאן בועז פיידר, להתראות.